שאין ספק, סליחה, שאין ספק שרמת הסיכונים במכשירים הפיננסיים השונים, בחודשים ספטמבר-אוקטובר, לא הייתה דומה לרמת הסיכונים של המכשירים האחרים, של אותם מכשירים, חודשים מספר קודם לכם. אבל אני יכול לומר שהעצה שאני בדרך כלל נתתי, וכשאני אומר אני, זאת בעצם הייתה הנחיה שלנו לסניפים. אמרה תמיד כך, לא לשים את כל הביצים בסל אחד, עיקרון אחד. לעולם העצה שלי הייתה לפזר את ההשקעות בין נכסים פיננסיים לנכסים ריאליים, ובנכסים הפיננסיים בין מטבע זר, בין אגרות חוב לבין מניות, במניות במשקל קטן. ואני הייתי גם מוסיף ואומר, באיזה השקעה תהיה תוצאה יותר טובה, זה נדע בבוא הזמן. ואם מישהו חושב, בסך הכל רוב האנשים במניות הבנקאיות זכו לתשואות יותר גבוהות, אנחנו הרי יש לנו בעיה שהם זכו לתשואות יותר מדי גבוהות. זאת אומרת שההצעה והייעוץ שניתן להם היה נכון. אתה חייב להיזהר. יהיה לך תור של אנשים שיבואו לקבל ייעוץ ממך. השאלה שלי מכוונת לא לאלי כהן, אלא ליועץ בשטח. האם ליועץ בשטח סופק למשל את אותה אינפורמציה שעל סמך אינפורמציה שאתה החלטת? לדוגמה, האם היועצים היו מודעים לגודל מלאי הוויסות? בהחלט לא. בהחלט לא. ולכן השיקול שלהם נבע מההנחיה שאתה... אני, זה אחת הסיבות שאני אמרתי אתמול, שהנושא של הוויסות והמלאי היה נושא רגיש וסודי, משום שנזכור עוד דבר אחד, היועצים ובני המשפחות שלהם היו גם כן משקיעים. מסכים במאה אחוז, אני רק רוצה לשאול אותך. ולא חשבתי שזה יהיה הוגן. כן, אבל מה קורה? לא חשבתי שזה יהיה הוגן שיהיה בידי מישהו אצלנו איזשהו מידע שלא מצוי בידי אחרים. זאת אומרת, המצב, הסיכון של בנק דיסקאונט, הסיכון שנובע ממצב כפי שאתה תיאר אותה, היה יכול להתבטא בייעוץ אך ורק אם ההנהלה העבירה בדרך כלשהי את אינפורמציה לסניף. ואני לא מתכוון לזה שבנאיביות שצריכים לכתוב הנה מלאי הוויסות שלנו הגיע ל-X, אלא השינוי שהייתי מצפה למצוא בהנחיה אחוזי התיק. מר סרנת, ההפך הוא הנכון, אני אגיד למה. בתקופה של בעלה, כל התנהגות אחרת מגבירה את הבעלה, ויש הכרח לנקוט בצעדים מרגיעים, וצריך לעשות את ההפך. אני יכול לומר דבר אחד, אם היית בא אליי בשישי לחודש, ביודעי את מלאי הוויסות, והיית מראה לי תיק השקעות שאין לך במניות בנקאיות, אני הייתי משכנע אותך לקנות מניות בנקאיות, ולא היית טועה. ולא היית חוזר בין, לא מצטער שלא באתי. זהו. שינוי נושא. אחרי יומיים אני באמת מתבייש אפילו לשאול, ואני מוכרח להגיד שבשבילי התהליך למידה שחבל שזה בזירה כזאת היה יותר נוח אם זה היה פחות פורמלי, אבל אני מודה שכבר למדתי הרבה. עכשיו אני רוצה לחזור לנושא וללמוד משהו נוסף על קרנות נאמנות להשקעה. לא השאלה, אני רשמתי לפניי את העמדה של הבנק שלא שותפו הקרנות בביסות. אני רוצה לשאול בעצם את השאלה ההפוכה. איך מחליט הבנק על ההשקעה בקרנות הנאמנות? מי הממונה על החלטת ההשקעה? נדמה לי שאני נתתי על זה תיאור, אבל אני לא מוכן להגיד עוד פעם. לא תיאור, לנו... רק משפט האיש. האיש לנו... במקום, ממונה על ה... נהל הקרן. כן, זה כל מה ש... עכשיו אנחנו מתחילים. אבל כיוון הפוך, האם הרגשת במשך תקופת הוויסות, אולי השפעה של מנהל הקרן על הוויסות ולא להפך? זאת אומרת, השפעה ודרישה ובקשה
של מנהל הקרן להעלת הרווחיות של מניות הבנק, האם הוא היה מושקע באחוז גבוה של המניות? עובדתית, לא זכור לי אף מקרה כזה. בסדר. מה לגבי מניות חופשיות? שהקרן הייתה מושקעת במניות מסוימות חופשיות, וזה חלק מהן קשורות עם הקבוצה של בנק דיסקאונט. הוא מתחרה עם קרנות הנאמנות של בנק הפועלים ובנק לאומי, וכולנו זוכרים את העיתונות עם המרוץ ועם הציוני דרך, מי השיג את מי השבוע. לא, האם היית עד לאיזו דרישה כאן לרצון לתת להם לטפח שערים של המניות שהיו בתיק שלהם? לתת רצון לטפח שערים של המניות שהיו על ידי מנהלי הקרנות? כן. אני הייתי אומר ככה, צריך לזכור איך פועל מנהל קרן ומה ההתנהגות של מנהל קרן ושל משקיע גדול. אני מניח שמשקיעים גדולים, משקיעים מוסדיים, ההתנהגות שלהם שונה מהתנהגות של משקיעים אחרים. משום שאם מנהל קרן מחזיק ב$10 מיליון מניות X ויש היום היצע של $5,000, אז הוא לא נותן לשער לרדת, אלא קונה את זה. עכשיו, ומגדיל את חלקו כל זמן שזה במסגרת המגבלות המותרות, לפי מדיניות הקרן ולפי המגבלות המותרות על פי החוק. וזה נעשה בלתי תלוי, הוא עשה את זה. לי לא היה קשר בין שיקולי ההשקעה. דרך אגב, אני לא הייתי ממונה על הקרנות ולא הייתי ממונה על מחלקת ניירות ערך בשנים שבהם הייתי מעורב בביסוד, משום כשאני טיפלתי אישית בנושא הביסוד לא הייתי כבר ממונה על הנושאים הללו, משום שחשבתי שזה לא צריך להיות התפקיד של אחריות בניירות ערך ואחריות בנוסטרו. בביסוד, בנוסטרו, היו אחריות נפרדות בבנק. אז אם פשוט, אם הבנק היה מחליט להגביר את קצב הוויסות, זה היה יכול להתבטא בשינוי משמעותי בערך העתיד של הקרנות. משמעותי ולא. אני נתתי מספרים, אחוזי ההשקעה במניות הבנקאיות אצלנו לא היו גבוהים מאשר בקרנות אחרות, ובאי דיבי גם כבר. עכשיו בואו נעשה יחד את הדבר הבא. בואו נבדוק את תיק הקרנות, דבר שאנחנו עושה, ונניח שנמצא, אחוז דיספרופורציוני של מניות הבנק או של קבוצת הבנק בתוך התיקים של הקרנות של הבנק. האם אתה היית מסיק מזה איזה מסקנה היית עושה? תלוי באחוז הדיספרופורציה. הייתי אומר ככה, הייתי מצפה שאנשים שלנו שמנהלים את הקרנות יש להם יותר ידיעה אישית והבנה אישית של החברות בקבוצה שלנו ואמונה בקבוצה שלנו יותר מאשר בקבוצות אחרות, ולכן הייתי אומר שבפרופורציה מסוימת זה היה נראה לי סביר. אני הייתי כורך את הנושא הזה, יש קו אדום שמעבר לזה היית באותה בעיה של הקונפליקט אוף אינטרס ושל הקונפליקטים שבהם הבנקים מתפקדים בשוק ההון. זאת אחת האנומליות. כן. ואם היית מוצא אחרי שאתה בודק את בנק הפועלים, בנק לאומי ויתר הבנקים שהתופעה הזאת חוזרת בכל בנק ובנק, נניח התשובה שלי לא רק... אז היית נותן את אותה תשובה, אבל הפעם מנקודת ראות בנק לאומי, שהם מכירים יותר את בנק לאומי, בנק הפועלים מכיר יותר את בנק הפועלים, וכיוצא בזה? אני חושב שכן. כן. ובעיניי זה טבעי. ואז הבוטום ליין הוא שהניגוד האינטרסים היא כזאת, שזה מעוות את החלטות ההשקעה לגבי השקעה לטווח ארוך בקרנות האלה, אלא במקרה שההסתברות היא נמוכה מאוד שאין הבדלים מהותיים בין החברות השונות
אבל הרי עם כל החברות של בנק דיסקאונט טובות בעיני בנק דיסקאונט, וכל החברות המסונפות לבנק לאומי טובות לבנק לאומי, ולמזרחי למזרחי, וכיוצא באלה, אני חושב שהמסקנה שמתבקשת היא שלא משהו בזדון חלילה או זה, אלא שכאן ה-conflict of interest הוא כה גדול, שהמערכת לא מתגברת על זה, והקצאת ההשקעה במשק באמצעות קרנות האלה היא לפי האינטרס של הבנק, הבנקים הפעם, ולאו דווקא לפי כדאיות ההשקעה. אני בהחלט מסכים איתך. קודם כל, אתה מומחה ממני בניתוח קרנות. או לא נתחלק הקומפלימנטים. אבל הייתי רוצה לומר דבר אחד, שהבעיה היא בעיה של מידה. אם היית אומר לי שבקרנות הנאמנות של בנק מזרחי, המשקל של חברות הקשורות לבנק מזרחי הוא כפול מהמשקל של זה, הייתי אומר לך כפול, זה נראה לי בסדר. אם המניות של בנק, של קבוצת בנק מזרחי, בקרנות של בנק מזרחי, מעבוד 70% מהקרנות, הייתי אומר לך זה לא בסדר. עכשיו, מצבנו בעניין הזה הוא קצת שונה אפילו. אני הייתי אומר לך אותו דבר על בנק דיסקונט, כמובן, אני אומר את זה בוודאות. אבל אני אומר, מצבנו קצת שונה, כי צריך לזכור דבר אחד. בנק דיסקונט וקבוצת בנק דיסקונט, משקלה בשוק ההון הוא יותר גבוה. וכמות החברות, כחלק מהפילוסופי שלנו, של מניות, של חברות הקשורות לבנק דיסקונט, היא הרבה יותר גבוהה מאשר כמות המניות של הקונצרנים הבנקאיים האחרים. בגלל העובדה שאצלנו, בקבוצת IDB, יש ענף השקעות שמשקלו הרבה יותר גבוה מאשר בקבוצות הבנקאיות האחרות. אני רציתי באמת לקבל את הגושפנקה שלך לבדיקה שאתה יודע שאנחנו עושים אותה, ושהיא... שמטרתה היא להגיע לבירור. הבעיה העיקרית היא בעיה של קנה מידה. בבקשה. זה בהרבה דברים בחיים. מסכים בהחלט. עכשיו לנושא אחד קטן וטכני, גם אני רוצה לנצל אותך, וזה בעקבות ההערה שלך אתמול, בו תיארת את כוחות השוק בבורסה כפסיכולוגיים בלבד וכיוצא בזה. לא בלבד. בלי בלבד. לא בלבד. כוחות פסיכולוגיים, המוניים וכיוצא באלה. שופט בייסקי מזכיר לי שלא אמרת בלבד, מפני שהוא יודע שאני עומד לשאול אותך בדיוק עם הדגש שזה לא הבלבד. האם לדעתך, אם מדובר לא על המסחר היומי חודשי של מניות, אלא מדובר על הטווח הארוך יותר, כמה שנים, כולל עלייה וירידה בשפה בורסה, האם לידיעתך מחירי המניות, שירי הצועה על המניות, הן קשורות עם הרווחיות של החברות, עם לאו. לטווח ארוך בהחלט כן. בהחלט, בתנאי בהחלט. בתנאי משק יציבים, בטווח ארוך, הייתי רואה שוק משוכלל שמקיים את מה שאדוני אומר. יפה. יחד עם זאת, אני רוצה לומר, אבל השאלה שלי היא לא שוק משוכלל. רחוק מלהיות משוכלל של שוק משוכלל. השאלה שלי כעת היא, על הבורסה הישראלית. וכדי להקל, ושלא ניכנס כאן לסבך, בואו נדבר על התקופה לפני הוויסות. בטווח ארוך אני מסכים, אדוני. מסכים? כן. בהחלט, לא יכול, זה לא יכול להיות אחרת. כן, אתה מונע ממני קומפלמנט, מפני שאם היית אומר את ההפך, הייתי מזכיר לך שדיסקונט להשקעות. כל מה שתיארת זה היכולת לבחור מניות בעלי רווחיות כלכלית גבוהה, חברות, כשיתבטא בצורה. לא בגלל זה אני אמרתי, הסכמתי. זה מביא אותי, וזה באמת מודה לך בעד תשובה קצרה ולעניין, ואחד שאני אוכל להסכים איתך ב100%. עכשיו אני רוצה לעבור לעניין של... אתה יודע שזה לא היחידי. לא, אני מוכרח להגיד, חלט שלא. אני עובר רק על הייעוץ בשישי לאוקטובר, אני מוכרח להגיד. מותר לחלוט. כן. התכוונתי אישית אליי. אני יודע. עכשיו, לגבי הוויסות, אני רוצה להיות בטוח, בעוד כמה דקות שאתה יוצא מכאן, כשאתה יוצא, אנחנו... הגענו לעמק אשר שווה על הנושא הזה של הוויסות, פרופסור הירש הזכיר, יש עדיין דברים שלא מובנים ב100%. האם תסכים איתי שיש שני אספקטים לוויסות הישראלי? כשאני אומר ויסות כעת, אני מתכוון לוויסות מניות הבנקים, כפי שזה
כפי שזה התפתח מאז סוף שנות ה-70, אם זה 78 אצל בנק אחד, 79 אצל בנק שני, ופעל עד 83. האם תסכים איתי שיש שני אספקטים עיקריים בביסוד הזה? הראשון, ואם אני מתחיל בסוף שנות ה-70, היה לספק תשואה מעל לצמודי האינדקס, והשני הייתה לספק יציבות של התשואה הזאת באמצעות באמצעות הביסוד. זאת אומרת, שני דברים, העלאת השער מעל, תשואה מעל לאינדקס ויציבות. בחלק הראשון אני מסכים בהחלט עם אדוני, שהמטרה של הביסוד הזה, כפי שהוגדר על ידי אדוני, אני מצאתי על ההגדרה הזאת חילוקי דעות בדוח, דווקא דוח בקר המדינה מניח שהמחוקק שדן בנושא הביסוד התכוון לביסוד מסוג אחר. אבל אתה לא הבנת את השאלה. אני לא שואל לא על דעתי ולא על דעת המחוקק, אני שואל האם זה תיאור נאמן בפועל של הוויסות כפי שהוא פעל בשנות השנים. הגדרתי את הוויסות כשיש בו שני יעדים, ואני אמרתי שהם דומים לאותם יעדים שהממונה על שוק הפתוח בבנק ישראל הציב לאגרות החוב ב-1979. אחד מהם זה איתנות ויציבות, והשני זה תשואה שמתחרה. אנחנו מסכימים. עכשיו אני הייתי רוצה באמת לצטט לך אדון חכם מאוד, שהוא דווקא יש לו השפעה גדולה למשק הישראלי. זה פרופסור וולס, היועץ הכלכלי של ג'ורג' שולץ, והאיש ששולח לנו את השליחים מדי פעם, ושמו מר וולס. והוא אמר פעם, עד שבעיה כלכלית מופיעה בעיתון, תהיה בטוח שזה כבר לא בעיה. ועד שאתם הגעתם להסכם על הוויסות ועיצוב הוויסות הזה, הבעיה לגבי התשואה כבר לא הייתה קיימת, מפני שלרוב התקופה, ואני קורא, צמודי האינדקס שיעורי התשואה שלהם הם 11% ב-80, מינוס 8% ב-81, 0 בקירוב ב-1982 ומינוס 7.8% ב-83. אז היעד לקבל כמה נקודות מעל לאגרות החוב נראה מוזר, מפני שאם אני לוקח את בנק דיסקונט, מניות דיסקונט, מול ה-11% יש תשואה של 42%, מול המינוס 8 יש תשואה של 47%, מינוס ה-0 יש תשואה של 25%, מול המינוס 7.8% יש תשואה של 16%. כלומר, הבעיה שבאמת עמדה לפניכם, והיא הייתה הבעיה ב-78-79 והפריעה להנפקות, ואני פותר אותך מלהגיד לי את המספרים שזה היה קיים, וזה בטח היה קיים, הוליד שיטה שאנחנו קוראים לו ויסות, לטיפול בבעיה שעד שהוויסות נכנס להילוך גבוה, הבעיה הראשונה הזאת לגבי אגרות חוף האינדקס כבר ירד מהפרק. אבל כמובן, כמו כל דבר אחר במדינת ישראל או מקום אחר, זה שהבעיה הזאת ירדה מהפרק לא השפיע על המשך הוויסות. אז זה לגבי הנקודה הזאת. בבקשה. הייתי אומר, אם הייתי צריך לתת רק תשובה כן או לא, אני מסכים עם אדוני. אני מסכים עם אדוני בניתוח המצב הזה. אני רק רוצה להסביר... אני פותר אותך, אחרי יומיים אני פותר אותך מתשובה ארוכה. אני רק רוצה להסביר, כי זאת שאלה שנשאלה גם על ידי היושב ראש, והיא רשומה אצלי בתור אחת השאלות שלא השבתי עליה. זאת הסיבה שאני שאלתי. כן. הבעיה של המניות הבנקאיות, המניות הבנקאיות בשוק ההון, עמדו, הייתי אומר, בתפר, שבין אגרות החוב לבין המניות. עכשיו, מה קרה כאן? לזה אדוני קודם לא הסכים. כשאני שאלתי את השאלה, זאת הסיבה שאני חזר, ואני לא הסכים לזה. לא השבתי על השאלה, ואני רשמתי את זה, כי הייתי שאלות. אני השיב שאתם אף פעם לא צפיתם כלפי מעלה. לא, אני גם לא אומר את זה עכשיו. אני הרגשתי שאני לא נתתי תשובה לשאלה של אדוני בעניין זה. זאת הסיבה שאני שואל, אתה אדמור... בהחלט לא ראינו את שוק המניות, לא כיעד,
אלא ההפך מזה, אני הסברתי שהייתי מאוד מודאג ממצב השוק. והישיבה בנובמבר בוועדת הכספים הייתה מיועדת בעיקר למצב בשוק שהיה מאוד מדהים. בשוק הישראלי יש עליות וירידות. העליות והירידות האלה, אנחנו לצורך הדיון כאן, בגלל שנתונים סטטיסטיים נאספים על בסיס של שנים קלנדריות, מתייחסים עליהם מה היה בשנת 80, מה היה בשנת 79, אבל החיים בבורסה הם לא ב-79 ולא ב-80. חיים בבורסה הם כל יום. ויש חודש שיש עלייה ויש חודש שיש ירידה, אז בסוף השנה אומרים השנה הייתה תשואה ריאלית שלילית. אבל מי זה אמר שתשואה ריאלית שלילית בכלל זה מה שקובע? מה שקובע זה מה היה בבורסה במשך כל יום ואיך הדברים התפתחו. ואם מישהו רוצה לנסות להיכנס למשימה, זאת משימה, הייתי אומר, בשבילי, שחייתי את השוק הזה יום יום, משימה בלתי אפשרית. אני לא מסוגל לעבור ולנתח את השיקולים ואת הזה. אני אמרתי קודם מה היו השיקולים שהנחו אותנו במשך כל השנים בנושא מדיניות הוויסות. אבל השאלה שלך, היו ימים שאנחנו קיבלנו ביקושים כאלה גדולים על המניות הבנקאיות, שלא הייתה לנו ברירה, אלא לעלות יותר מה שהיינו צריכים. אלא לקלוט אותם, אני לא הבנתי. אלא לעלות אותם, כדי להקטיל את הביקושים. כמות השורטים הייתה גדולה, היכולת שלנו למכור בשורטים מותנית ביכולת השלה. וניסינו כל מיני טכניקות, אני אמרתי כבר קודם. זה גם במידה מסוימת מעגל קסמים. זה משמי שרואה שזה עולה 40, אז הוא רוצה עוד יותר. נכון. זה בדיוק מה שהתחלתי להגיד. מה אני אמרתי? אני התחלתי בדיוק לנגוע בתשובה לאדוני. השאלה הזאת היא שאלה של חוש מסחרי. אני לפעמים, ואני תיארתי את זה מה שקרה ב-81, לפעמים אני חש שיצירת ירידת שער, כשיש ביקושים מאוד גדולים, מונעת ביקושים נוספים. ויצירה של יציבות בשער, מונעת אנשים להיכנס למניה. ואם זה לא מתנגד עם הנקות שבכל נסיבות עלייה מתמדת? כן, ולפעמים, עליית שער מקטינה קונים. בדיוק כמו שבמוכרים זה קורה בשאלה אם אתה עוצר גל של מוכרים על ידי רידה או ליציבות, אותה בעיה ממש קיימת. והתשובה על הזאת היא לא מוחלטת. וזה מנגנון השוק. מה עושה את השוק? עושה את השוק שאחד חושב ככה ואחד חושב ככה. וגם היועצים שלנו... מקוין, אתה תיארת עכשיו את מנגנון השוק ללא ויסות על ידי... בנקים. אתה צודק, אתה צודק. אני אומר, בדרך כלל מה פועל בשוק? זה מה שקורה בשוק. עכשיו אני אומר ככה, המניות הבנקאיות, כתוצאה מפעולת הוויסות, היעד שלהם היה להשיג תשואה, אני יכול להתוודות כאן, שכל פעם שהמניות הבנקאיות נתנו תשואה גבוהה מהמדד, מאשר 2-3%, חשבתי שזאת טעות של... מנגנון השוק, אני קורא לו מנגנון השוק, מנגנון השוק שהיה בידינו, אבל לא יכולנו להתמודד איתו. אנחנו שאפנו לתשואות הרבה יותר נמוכות ממה שהם היו. ואני הערכתי שתשואות גבוהות הם דבר רע, משום שהוא מחייב אותנו להגיע לרמת רווחיות יותר גבוהה, כדי להצדיק את רמת המחיר. הבנתי, זאת אומרת שאחרי 4 שנות ניסיון, עם 4 שנות ניסיון עם השוק, עם הוויסות, הגעת למסקנה שאתה אינך יכול להיאבק בין מה שקבענו אתמול, הניתוק בין הרווחיות של הבנק לבין התשואה על המניות, מפני שהרי אתה, כפי שהסכמת אתמול, 40-50% בדולרים, 50-60% תשואות לשנה לא יכולות להיות הקשורות עם הרווחיות של הבנק. זאת אומרת, אתה באמת נתת עכשיו תיאור על הנתק, לא שרצית לנתק, אלא שההתנהגות שלך בשוק והמאבק הזה בכוחות השוק הביא לך לנתק הזה. ואני, אם אני מסתכל על המספרים, ואני הייתי רוצה להסיר את תשומת לבך, לאו דווקא למספרים, אבל כבר ב-1981, אתה בוודאי היית מודע שהמנגנון הזה מביא לתשואות הרבה מעל ההתפתחות הרווחיות של הבנק. אתה עושה את זה, היות ואמרתי לך אתמול שאני לא קולט טוב מספרים, אז אני עכשיו אקבל מספרים, ואני עושה את זה בבקשה.
אני מסתכל פשוט, מנסה לבדוק את המספרים. אני זוכר ככה, אני לא מוצא כרגע את הטבלה, ואני לא רוצה להקריא את התשובה שלי. איזה מספר אתה מחפש? ב-1980, תשואת השוק בשוק המניות, ללא המניות הבנקאיות, הייתה 117%, ריאלי. איזה שנה אתה רוצה? 1980. ב-1979 התשואה של המניות הבנקאיות הייתה שלילית. איזה שנה? 79. התשואה של המניות הבנקאיות הייתה שלילית. לכן אני אמרתי שהבעיה של 78-79 הוליד לנו את הוויסות, כשהוויסות נכנס להילוך גבוה, הבעיה הזאת כבר לא הייתה. מה קרה ב-1980? ב-1980 הייתה פעילות כזאת בשוק, חזקה, שגרמה שכל השוק עלה 117% ריאלי. נכון, ונאבקת בו. כל השנה הזאת, נראית יתרות הניירות ערך שלנו ונמצא. אנחנו נאבקים במצבי שורט, ברצון למנוע מצב שבו השער יעלה יותר מדי. לא רצינו, אבל לא הייתה לנו ברירה, אלא כדי להתמודד. אם הייתה לנו אפשרות, ואני, דרך אגב, הרעיון של הנפקה חופשית, פתוחה. מסכים. הוא בעיניי היה רעיון שכשהציעו אותו, חשבתי את זה, איך זה בכלל, זה לא מתיישב עם הקונספציות שאני מכיר בדיני חברות. אבל מישהו הציע, כמו שהציעו טרז'רי, מבלי שתמיד ידעו מה זה טרז'רי. והם לא ידעו את הכללים שחלים בטרז'רי בארצות הברית. מקון, אני מוכן לתת לך ציון גבוה. נאבקת בהצלחה גדולה. ואני מברך באמת, ואני מסכים איתך, אין להסתכל על 42% ריאלי, שזה דבר אגדתי בעולם, אלא כהישג שלך ושל המערכת. במלחמה הזאת. אבל אני רוצה לשאול לך שאלה קדימה. האם אחרי הניסיון של 1980 לא היית מודע לאפשרות שבאו ב-81 או 82 או 83 תהיינה שנות גאות עוד פעם במערכת הזאת? הרי אתה מומחה לשוק ההון ומי יודע כמוך שמה שעולה יורד ומה שיורד עולה. כלומר, אתה אחרי שגמרת את הניסיון הזה, היית מודע האפשרות שהדבר הזה יחזור. האם זה נכון? אני רוצה לומר ככה. בדרך כלל, החלטות בנושאים האלה נופלות בתנאי אי-ודאות. ותזכור ברקע שני דברים. אנחנו עוסקים במטריה שבו הבנקים חשים ויודעים מידיעה, לא מתחושה, שיש צורך לגייס עוד הון. אז מצבים של שוק חזק מדי הם ההזדמנות בשבילהם להגדיל את ההון. אלא מה שבמדינת ישראל יש ממונה על שוק ההון והוא מבסט מתי, לא מבסט את השערים, אבל מבסט מתי הוא מרשה ומתי הוא לא מרשה להנפיק. לכן אתה, הצרכים האלה יוצרים את הסיטואציה. אבל אני רוצה לתת לך עוד שני מספרים. ב-1980 כשהשוק עלה ב-117% ריאלי, המניות הבנקאיות כולם עלו ב-48 נדמה לי, או 40. 40.6. נכון. מניית IDB עלתה ב-31%. ובנק דיסקונט ב-42. בנק דיסקונט, אני שוב פעם, אני חושב, מניית בנק דיסקונט. סליחה, תבחוק. קלטנו את זה, קלטנו את זה. ב-1982. תשואת השוק הריאלי הייתה 140% ריאלי. תשואה שאף משק לא יכול להמשיך להתקיים איתו. ועל הרקע הזה התקיימה אותה ישיבה שאמרה, לא יכול להיות שבמדינת ישראל, שהתל"ג לא עלה, מה שקורה זה ששווי השוק של מניות עולה ב-140% ריאלי. בשנה אחת זה נראה שיגוני. באותה שנה המניות הבנקאיות, בהכירם את הניסיון של 1980, נאבקו יותר חזק למנוע עליות, לא, יותר חזק, הצליחו בזה קצת. המניות הבנקאיות עלו רק 28%, לא 41% כמו שנה קודמת. ב-IDB נאבקנו יותר חזק בזה, זה עלה רק 17%. ואני אומר עוד פעם, אנחנו נאבקנו בעליות הללו, ובמקביל לזה נאבקנו בעליית הרווחיות. והרווחיות, כפי שאני חוזר ואני אומר, הרווחיות היא אותה רווחיות כפי שהיא מדווחת בדוחות הנערכים לפי העקרונות החשבונאים המקובלים באותה עת. זה הדוח היחידי שאני מכיר שלפיו אפשר לבחון, למרות שאני מקבל שיש מקום לשינוי זה,
ויש מקום לבחון את הנושאים יפה. לפי הרווחיות הריאלית. הסברתי את יפה. החסרונות של השיטה. אבל יפה, אנחנו מסכימים, אבל אנחנו מסכימים.